בסרטון הזה שי אשרם, נועה מרציאנו ואורי מגידיש שחולצה מהשבי ימים לפני 7 באוקטובר, חברות שיצרו המדים והמשימה המשותפת. איפה הייתם? הפקרתם אותם. בדיוק באתי לצלם לך שהגולנצ'יקים בנו סוכה, איזה חמודים. שי בת 19 בנופלה, שירתה בתפקיד תצפיתנית במוצב נחל עוז. אני אומר, טוב, מה את בלחץ כאילו וזה? אבא, אתה לא מבין, כל הבסיס מלא מחבלים. אני אומר לה, טוב, גולני שם, מה... עוד שנייה באים, מחסלים את המחבלים. בשעה 10 בבוקר ראיתי סרטון שרואים את שי מוטלת על הרצפה בתוך המיגונית. את ליאור בן דודה, שהיה מקורב אליה מאוד, פגשנו באולפן הקלטות. הוא מקליט שיר לזכרה, לתוכו הוא שרבב את קולה של שי, שרה באחד מהמון סרטונים שהשאירה מאחוריה. לי לדעת שטוב לשמשן, תבואי בלילה בחלומותיי. אלוהים תעשה שיבוא, מחכה ביום ובלילה. אין לי כוח שעוד יום יבוא, שושנים עצובות ואת לא פה. הרגשתי סבבה, יש שיר, אבל כאילו אם אני לא בעצם מוסיף איזה משהו שהוא סממן רק שאלה, כאילו באמת זה, אז עוד שיר.